היום אני רוצה שנעבור בבהגבד גיטה פרק 18, הפרק האחרון, השלוקה 66. Sarvadharman parityajai mamekam sharanam vraja aham tvam sarvapapebhyo mokshayishyami ma shuchaha. זו שלוקה, זה פסוק שהוא, הנושא המרכזי שלו זה ההתמסרות. הוא אומר, עזוב כל סוגי הדהרמה, עזוב אותם, ורק תתמסר אליי. אני אשחרר אותך מכל הפעולות השליליות, לא לפחד. קרישנה כאן קורא לארג'ן להתמסר. הוא אומר, רק תתמסר אליי. אמרנו, אין ספור פעמים כשמאסטר אומר, אני או אליי, זה לא כמו שכל אדם רגיל אומר, אני. יש אני ויש אני. זה מאוד משמעותי כי כשאדם רגיל אומר אני, הוא מתכוון לאגו הכוזב, להכרה, להזדהות כוזבת, להזדהות עם אשלייתית לגמרי. וכשמישהו בדרגה של קרישנה אומר, אני, או תתמסר אליי, או כמובן הוא לגמרי מודע מיהו, מהו הטבע האמיתית שלו. בכוונה שלו זה תתמסר למוחלט, לחיים, לקיום. כמובן, הדעת הממוסדת משייך את זה לפרסונה. אם זה היה באסלאם, בנביא מוחמד אומר תתמסר אליי, אז יגידו תתמסר למוחמד. אם זה היה נוצרי, אז אומר, ישוע אומר, אני הדרך, הנה הוא, ישוע. הצורה הזאת, הפרסונליטי הזאת, הוא הדרך. ובמקרה הזה, שקרישנה אומר, אז אנשים עם מנטלית הדתית, או הדתיות, יגיד, עליך להתמסר לקרישנה. וקרישנה אומר, תתמסר אליי. כמו שהוא אומר, אהם סרבסיה פרהבה בו, אני מקור כל העולמות רוחניים וחומריים. האני הזה, כמובן הוא לא מה שבשביל כל אדם אומר, אני רוצה קולה, אני רוצה. אבל הנושא המרכזי של הטקסט הזה הוא ההתמסרות. משהו שעליו מאוד מדברת הדתיות הממוסדת, אוהבת לדבר על התמסרות. להתמסר למנהיגים הדתיים של כל
קבוצה דתית. אבל כשקרישנה מדבר פה על התמסרות, הוא מדבר על גישה מאוד מסוימת בלבך, של לסמוך. שנסמוך לגמרי. הרבה מדובר על הסבל האנושי. כמה שהאדם סובל בעולם הזה. ואנו פעמים רבות שומעים שהרוחניות מדברת על מוקשה או שחרור, הערה, כדרך להשתחרר מהסבל שבעולם הזה, מהכאב, מהבדידות. אבל איך המדיטציה למשל, או הדרך של הנשמה יכולה להביא אותך למצב של להתגבר, ללכת מעבר לסבל. אנו חיים באוקיינוס, יקום של תחושות, חוויות בהתרחשויות. כל רגע, ההווה, העכשיו, הוא אוקיינוס של תחושות, הם כל כך הרבה שאין לנו את היכולת לשים לב לכולם. הגוף שלנו, להרגיש אותו באוויר, הזרועות, הראש, זה תחושות, הנשימה. יש לנו אין ספור התרחשויות ברמה פיזית, מנטלית, רגשית, אנרגטית. אין ספור. מקרוקוסמי ומיקרוקוסמי. וברמה מנטלית, אין ספור מחשבות, דעות, גישות, רעיונות, מסקנות. וברמה האמוציונלית, אין ספור רגשות, תחושות של פחד, כאב, מתח, כעס, חמלה, וכו' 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 וכו'. במה בדרך כלל אנחנו עסוקים ביחס להתרחשויות של הרגע הזה? איך אנחנו עוסקים? בדרך כלל, אם תשימו לב, אנחנו עסוקים באיך לשלוט על מה שקורה ברגע הזה, איך לדחות מה שקורה ברגע הזה, להשתחרר, להעביר. אנו עסוקים רוב הזמן איך להתנגד. התגובות שלנו לרגע הזה הם של התנגדות מסוימת. עולים תחושות כמו פחד, ואנו מתנגדים, לא רוצים תחושה כזו. אנו רוצים תחושה של אומץ, שאיננה. עולה תחושה של קינה,
ואנו לא רוצים את התחושה הזו. אנו מנסים לשלוט עליה. עולה כעס. ואני מרגיש, זה לא מתאים למה שאני צריך להיות, לכן אני מנסה לסלק את התחושה הזאת מהעולם המנטלי שלי. ואני רוצה להשיג מצב איפה שאני שלב בשקט. עולה עצב. ואני מסתכל עליו כאויב, לא רוצה את העצב הזה, אני רוצה שמחה. אני לא רוצה את העצב שיש, אני רוצה את השמחה שאיננה. ואז אני מתנגד לעצב, לא רוצה אותו, אני חייב לסלק אותו. אולי עם פיצה, אולי עם טלוויזיה, עם טיול, אני אקנה לי משהו, רק לסלק את העצב, ולהשיג את אותו שמחה שאיננה. אני מפחד. אבל זה לא מתאים שאדם כמוני, שקרא בהגבד גיטה ושמודד יפחד. הפחד הוא איום. אני חייב להשתלט עליו. ולהשיג את האומץ. ואני מדמיין איך אני הייתי נראה באומץ, אני הייתי נראה ששום דבר לא משפיע אליי. אבל אין. אז אני נלחם ומנסה לשלוט על הפחד. ואפילו אני רוצה מישהו להגיד לו כמה שאני מפחד, אבל אני לא אגיד, כי אז הוא יגלה שאני מפחד. ואז אני שואל, הכאב שלי, הסבל, האם הוא נובע מהתחושות? האם הוא נובע מההתרחשויות? או הוא נובע מההתנגדות שלי להתרחשויות הללו? אם העלה מתנגדת להוריקן, הוא יישבר. זה הדרך שג'יגורו קאנו גילה את הג'ודו. שאלו את ג'יגורו קאנו, איך גילית את הג'ודו? הוא אמר מאוד פשוט, ישבתי יום אחד מול שדה של חיטה, והיה רוח חזקה, וראיתי איך החיטה מתכופפת עם הרוח. מתמסרת לרוח. ואז הבנתי שאם החיטה הייתה מתנגדת, היא הייתה נשברת. בג'ודו זה האומנות של להתמסר. לא להתנגד. גם האיקידו בצורה מסוימת. הכאב שלנו נובע לא ממה שאנו מרגישים, חשים, חושבים, לא מההתרחשויות, אלא מההתנגדות שלנו להתרחשויות, מהרצון שלנו להתפטר מדברים מסוימים, להשתלט על הפחד, הפחד לא, אם תסתכל עליו, תרגיש אותו, תקבל אותו, לא תהיה בעיה. שום דבר שאתה מתבונן בו, הוא בעיה. אתה לא סובל כשאתה מסתכל על הכעס, על העצב,
כשאתה מסתכל אליו, נסו. אם אתה עצוב ואתה מסתכל על העצב, במציאות, מה שזה, מה שיש, על הבדידות, אתם תגלו משהו מדהים, שזה לא בעיה. זה לא סבל, אין כאב. הכאב הוא באותו גודל של המרחק שיש בין מה שיש למה שאין. התשומת לב שלך במה שאין, ככל שהוא רחוק יותר ממה שיש, מהתשומת לב במה שיש, כך גודל הסבל והכאב. אם אתה מפחד ואתה מתבונן בפחד, חווה את הפחד, אם יש כל סוג של עצב, ואתה לא מנסה לדחות אותו או להעלים אותו, הוא ממקד את התשומת לב במצב שאיננה קיימת, של אומץ, המרחק הזה, זה מה שגורם לך לסבול. תתמקד בהווה. הגיטה אומרת, מטרס פרשסטו קאונטיה, צ'יטוש נסו. הוא אומר לנו שאלה מתחלפים, הכאב והסבל, כמו עונות, אחד בא, השני הולך, השני בא. אלה שמתבוננים לא סובלים בגלל השינויים האלה. הסבל הוא לא בסבל או בשמחה. הסבל הוא לא בכעס או בפחד. הסבל הוא לא במה שקורה. אם יש לי גיטרה או רהיט והוא נשבר, אני יכול להתבונן ולראות את החפץ שבור, מה שיש. אני יכול לתקן אותו. אין בעיה. אבל ברגע שאני מתחיל לחשוב איך הוא היה כשהוא היה חדש, איך הוא היה כשקניתי אותו ביום הראשון, ואז אני מתחיל לדחות את החוויה הנוכחית, מתחיל הכאב. וככל שאני אשקיע מחשבה בתשומת לב, בגיטרה הזאת שהיא הייתה חדשה, איך אהבתי אותה, מה היה יכול לקרות, ככל שאני מתמקד במה שהיה יכול לקרות, במקום מה שקורה, ככל שאני מתמקד איך היה צריך להיות, במקום מה שיש, אני הולך וגורם לעצמי ליותר ויותר סבל. תתמסר לחיים, תתמסר לקיום, תתמסר להווה, כי לדחות משהו בהווה, זה לנסות לדחות את החיים, לנסות להשתלט לרגע הנוכחי, זה לנסות להשתלט על החיים כולם. זה יגרום לך רק סבל. ואם תשים לב, רוב הסבל שלך בחיים הוא נובע מכך שאתה מתנגד למה שיש. הוא ממוקד במה שהיה צריך להיות. במה זה האגו? אם לא להיות על פי מה שאתה, אלא להיות על פי מה שהיית צריך להיות. מה שציפו ממך להיות. איך שזה ראוי שתהיה. אתם יכולים למצוא את עצמכם במצב, כל מצב,
שבדרך כלל אתם יודעים איך אתם מגיבים. חסר משהו, רוצה משהו, מישהו כועס עליך. ובפעם הראשונה בחיים תנסו. במקום לכוון את תשומת הלב באיך היה אם הבן אדם הזה לא היה כועס עליי, איזה שקט היה לי כיף, ככה. ואז לנסות לדחות את בצורה כלשהי, מה יקרה אם אני רק מתבונן? איך הסיטואציה, מה בדיוק אומרים, למה אומרים, איך הבן אדם נראה. ותראו בפעם הראשונה שהכאב לא היה בעובדה שלה, מה שקורה. הכאב הוא נבע אך ורק מההתנגדות שלי למה שקורה. בההתנתקות ממה שקורה, בהתמקמות שלי באיך היה צריך לקרוא. לכו ותראו.